יכול להיות שיש לנו תנועה, יש איזה תנועה מתחת לסככה. 2, 3, 2. אהלן וסהלן יא רזה, ראיתם שינינו פה פאזה. מתחילים לדבר ערבית או שפה עכשווית, אז נעים להכיר. תכירו, זה חיל האוויר, הם באו לגבות את המחיר. כבר לא מקישים בגגות, היום אין עזרות. אין לנו מה לחכות, צהל כמו 10 מכות. גבעתי נמצא בצפון, משולב הנדסה ושריון. 2, 3, אז יאללה לכבוש. יורים כמו גשם טילים וג'נין במכת בכורות, יש הרבה מטרות. הצבא של השם הוא לא סתם מתאכזר, הוא יותר מחזר. על כל פרח שלנו חילקנו שם זר, אז גולני הקשר. אין הנחות, מי משוגע? הצבא מתאחד שצריך לחסל, אין ימין, אין שמאל, כולם שם. מהים מהאוויר, באנו לגבות המחיר. ישראל לא פלסטין, באנו לגבות המחיר. טנקים ופגזים, חיר ברבת נכנסים. לא מפחדים, לא מפחדים.